לילה טוב. יואו, עכשיו אנחנו כאן, מיד כל הכאן ועכשיו שלנו, אבל לפני כן כהרגלנו מבט למציאות המקבילה של עוטף עזה. מספר נפגעי החרדה באזור הזה עלה בחדות בשנתיים האחרונות, אבל למרות זאת, איציק זוארץ סיפר לנו שהאופציה היחידה היום לטיפול ציבורי פסיכולוגי בעוטף הוא במרכזי החוסן, שמספקים טיפול ראשוני לתקופה מוגבלת. ולאחר מכן אי אפשר להמשיך בטיפול בשום קופת חולים באזור. יש כמובן אפשרות של טיפול פסיכולוגי פרטי, אבל גם הוא מצומצם יחסית לכמות האוכלוסייה בעוטף. גם להאכלה אנושית יש גבול. נקווה שגם זה לא יתפוצץ לנו בפנים. חדשות הלילה, מתחילות. זיוף נתוני הגיוס. חודשיים אחרי שכרמלה מנשה חשפה את טיוח נתוני הגיוס החרדים, צהל מודה בטעות. 5 קצינים ננזפו. התפשטות נגיף קורונה. הישראלים ששוחררו מהאונייה ינחתו בארץ לפנות בוקר ויועברו לבידוד בבית חולים. אנחנו רוצים לקרוא לזה כפר נופש שיהיה להם ולא אתר בידוד נוראי ומדכא. בחירות 2020. הליכוד מנסה לכוון אש לכיוון גנץ באמצעות פרשת הממד החמישי. שמירה על טוהר המידות היא לא סיסמה, אלא ערך משמעותי. נתניהו בינתיים מודיע על בנייה בירושלים. היום אני מודיע שאנחנו הולכים לבנות את שכונת המטוס. גלגולו של שיר. ולעץ תמר ואור ירח. תעלומת צל עץ תמר. יוצר הפודקאסט שיר אחד יצא למסע חובק עולם כדי למצוא מי באמת כתב את השיר לפני 75 שנים. וגם מאגר תימני שהגיע ללבנון מצא פרנסה ופרסום בתחום מקורי. שירה בקפה. שוב שלום. הלילה נתחיל בפייק ניוז, חדשות כזב, יועצות הלשון שלנו מבקשות לדייק, אבל הפייק לא שלנו, אלא של צהל. חודשיים לאחר הפרסום של כרמלה מנשה בחדשות הערב על זיוף נתוני גיוס החרדים, ועדת הבדיקה של צהל מודה היום בליקויים חמורים וברשלנות באופן מודע ושיטתי. הם מפקדים שהם בדרגות בחירות שהיו מעורבים, ידעו ושתקו, והיה ברור להם שמדובר פה ברמאות. כן, זה לפני חודשיים. דוח הוועדה היום בראשות אלוף במילואים רוני נומה קובע שמספר המתגייסים החרדים בשנים 2014 עד 2018 לא תאם את יעדי הגיוס כפי שצהל דיווח במקור, אבל גם שהדבר לא נעשה בכוונת זדון, כלומר לא זיוף, אלא תוצאה של רשלנות בספירה ושל פרשנות מרחיבה במיוחד של ההגדרה מי הוא חרדי. וזה עדיין לא מסביר איך לרשימת החרדים מסתנן למשל חייל בשם מוחמד. שטיבל, שטיבל, אני באיזשהו מקום הרגש שאני חוזר הביתה. אני לא האמנתי, אני כחרדי, שצהל הגדול, המקצועי, המבצעי, ככה מתנהל, לפחות בתחום הזה של הספירה. הרמטכ"ל אביב כוכבי מצא לנכון לנזוף בחמישה קצינים, בהם גם ראש אכ"א, אלוף מוטי אלמוז. למרות זאת, אף אחד מהם לא יודח. הדוח מעלה כמובן שאלות קשות על התרבות הארגונית בצה"ל, ומתכתב במובנים רבים גם עם הדוח שחיבר נציב קבילות החיילים לשעבר, האלוף במילואים יצחק בריק, שביקר קשות את מוכנות צה"ל למלחמה. הנה דברים שאמר הערב בריק לאליית רגב בתוכנית קלמן סגל. כן, אני מדבר הרבה על תרבות השקר. שאני נחשפתי אליה בשנים האחרונות, של מצגות שמציגים לממשלה, לוועדת חוץ וביטחון, שהקשר ביניהם לבין האמת בשטח היא מקרית בלבד. שאם הנושא לא, אז זה לא יטופל בחריפות הראויה, כולל הוצאת מסקנות אישיות מעבר לנזיפה, ולא יהיה ברור וחד מה שנגמר הסיפור הזה, אנחנו עשויים לקבל תהליכים מאוד לא פשוטים. כן, ואולי הדוח הזה והחשיפה של כרמלה בעצם, הם בעצם חשיפה של היגיון או מציאות שרבים הכירו, אבל העדיפו להכיש. אחרי 20 שנה, עם כל כך הרבה השקעה, כסף, פוליטיקה, מחוקקים, בג"צים, הכל לא מצליחים, צריך לעשות שינוי מסלול. מי שרוצה להשתלב בשוק העבודה זה הרבה יותר חשוב היום מאשר להתגייס לצה"ל. הדחקה, טוב. 11 ימים נותרו לבחירות, כן, ספירת הימים מתקצרת, אבל רשימת הספינים, היא מתארכת, כן. בליכוד מנסים לקעקע את דמותו של בני גנץ בסיוע ההחלטה של היועץ המשפטי לממשלה שלא לפתוח בחקירה נגדו, אבל כן לפתוח בחקירה נגד מעורבים בחברת הממד החמישי שבראשה עמד גנץ בעבר. רשימת כחול לבן היא הרשימה המושחתת ביותר במדינת ישראל. אם זה היה עניינו של ראש הממשלה, זה היה נפתח תוך
דקות ספורות, בדיוק כמו שרצו להגיש את כתב האישום נגדו בחוסר התחשבות. על פי החשד, החברה מכרה מערכת טכנולוגית למשטרה בשווי מיליוני שקלים, בלי מכרז ובעזרת נתונים כוזבים. גנץ, נזכיר, אינו חשוד. ברור לי שמדובר פה בלחץ פוליטי לרכב על דוח מבקר שבכלל עסק בנושא משטרת ישראל ולא בנושא הממד החמישי. הנה עוד ידיעה מתוך קרבות הבלימה על השליטה בסדר היום הציבורי. ראש הממשלה נתניהו הודיע היום במפתיע על בנייה בשכונות בירושלים שמעבר לקו הירוק, גבעת המטוס והר חומה. אנחנו מאשרים הקמה של 4,000 יחידות דיור, 1,000 יחידות דיור להרחבת שכונת בית צפפה, ועוד 3,000 יחידות דיור לתושבים יהודים. ולמרות ההצהרה הזאת, בכירים בעיריית ירושלים אמרו לכתבנו בבירה סולימן מסוודי הערב, שהם הופתעו מההכרזה הזאת של נתניהו, כי לא נעשתה עבודת מטה מסודרת בנושא. לדברי אותם גורמים, מדובר באותה תוכנית שאושרה בשנת 2014, ואז הוקפאה בעקבות התנגדות שהגיעה מגרמניה. עדכון קורונה. כן, הקורונה מגיעה מחר פיזית לישראל, בהלת הקורונה. זה קורה עם הנחיתה של המטוס שעליו 11 הישראלים, האונייה דיימונד פרינצס היפנית, אותה ספינת הענוגות, ספינת קורונה. אף על פי ששהו בבידוד 15 יום באונייה, והבדיקות שלהם חזרו שליליות לנגיף, כשהם ינחתו בישראל, התייחסו אליהם כאל נשאים. כן, כך זה נראה במטוס, נאמר לילה טוב לכתב שלנו שרון עידן, בנמל התעופה בן גוריון. כן, לילה טוב, רומי. כאן בנתב"ג בעצם מערכות, הייתי אומר, כמעט חסרת תקדים. בעצם מתייחסים רומי למטוס הזה כמו מטוס שנגוע במרכאות בחומרים מסוכנים, כלומר זה ממש הפרוטוקול. הוא יגיע לאזור שמרוחק מאוד מטרמינל 3 ומטרמינל 1, כלומר בכלל לא באזורים הציבוריים של שדה התעופה. יעמוד, למי שמכיר, באזור מרוחק מאוד שקרוב לאזור מטוסי המנהלים. יגיע צוות מצומצם ביותר של נתב"ג שעבר הסמכות לדבר הזה ביחד עם צוות של מגן דוד אדום, ולמעשה יורידו את האנשים במדרגות שבאות עם המטוס עצמו לשני רכבים, כמו שזה נראה עכשיו, של מגן דוד אדום. ממש הייתי אומר כמעט אפס או מינימום מגע עם כל מה שרק אפשר, ומשם בדרך מיוחדת, לא דרך נתב"ג, שוב, דרך יציאה צדדית לבידוד בתל השומר, משהו כמו רבע שעה נסיעה מכאן. כאמור, כל הדבר הזה בסביבות השעה 3:20, בהחלט רומי, הערכות שיא גדולה כאן. תודה רבה, שרון. אנחנו נעבור לתחנה הבאה, לתל השומר. לילה טוב לכתבת הבריאות שלנו, קטי דור. כן, שלום רומי. אכן כבר יומיים עובדים כאן בבית החולים תל השומר מסביב לשעון, יש לומר, כדי להתאים את המתקן הזה לישראלים, ל-11 הישראלים שאמורים להגיע לפנות בוקר מיפן לכאן לישראל. יש חדר לכל אחד, זוגות שהיו יחד בשייט באונייה יוכלו לעבור מחדר לחדר, אבל כל אחד יצטרך להיות בחדר משלו. הטיפול בהם מתבסס על רפואה מרחוק כדי לא לסכן את הצוות הרפואי. יש פה כל מיני טכנולוגיות, רובוטים, חיישנים מתחת למזרונים. בני המשפחה היו כאן ביממה האחרונה, הם הביאו לכאן ספרים, תמונות, ממתקים כדי להנעים את האווירה לחוזרים מיפן. הם הביאו לכאן אפילו בקבוקי קורונה. הכל כאן מוכן ונערך להגעתם של 11 ישראלים הלילה לפנות בוקר מיפן. מעניין אם הבדיחה הזאת על בקבוקי הקורונה תצחיק את החברים שמגיעים לארץ, כאמור, ב-3 לפנות בוקר פחות או יותר. ומה שמטריד אותנו, מעסיק אותנו כאן, ענייני הקורונה כמובן, מטריד גם את השכנים שלנו. לילה טוב לראש תחום פלסטינים גל ברגר. לילה טוב, רומי. אז מה קורה? קודם כל, לפחות הם יכולים להתנחם בזה, אותם נושאי קרוז יפני שהם לא מגיעים ליריחו. הם מגיעים לכאן. כי גם שם הכינו מתחם? כי אם היו מגיעים לשם, הם היו חווים חוויה אחרת לגמרי. מה שקורה ביריחו ב-24-36 השעות האחרונות, זו בהלה, היסטריה מהקורונה, כיוון שיריחו הוגדרה כעיר שבה ירוכזו כל השבים מאסיה. הנה, אנחנו כבר יכולים לראות גם את האש והעברת הצמיגים מחוץ לבית החולים ביריחו, של אנשים, תושבים מקומיים, שמתנגדים להבאת או החולים בקורונה או השבים מאסיה בקורונה ולרכז אותם בעיר שלהם. רגע, אבל הם לא יודעים שחולים בוודאות, נכון? בגדה לא הנהיגו בידוד בית, ישר מביאים ליריחו? כרגע, לפי המידע, אין חולי קורונה בגדה. גם לא בעזה, אגב, אבל היום אנחנו מדברים על הגדה. כן. אין. אבל הביאו לשם, לבית החולים ביריחו, כמה אנשים שחזרו מסין, וזה לכשעצמו מכניס את האנשים שם להיסטריה רבתי,
בואי נראה את ההפגנה מחוץ לבית החולים ביריחו, חוסמים אותו, לא נותנים לאנשים להיכנס. يجيبونا لباكو في الصين محشورين في الصين باكو يطشوا وشامين هوا بيجيبوهم هنا على مستشفى شريحة في خمس حالات جوا جاي سيادة الأفندي المحترم بقول لك نشوا لحالة طب ما احنا بكينا جوا شفنا الحالات احنا مصلحة البلد كل واحد بيحمل هذا المرض يروح يتعالج في بلده مش في عنا في هذه البلد احنا واجب برضو نأمن الأمن والأمان للمواطن אז בעצם מתקן הבידוד הוא בתוך בית חולים, מה עושים החולים האחרים? אז זהו, אז יש כל מיני רעיונות מה לעשות איתם. קודם כל, אנשים הפסיקו להגיע לבית החולים הזה. כן. זה דבר ראשון. אנשים שם שואלים את השאלה, לא רק כיוון שזה בית החולים היחיד ביריחו, אומרים, למה החליטו להביא את כולם לפה? את אלה מג'נין שחוזרים מאסיה, אלה מחברון, מרמאללה, ממקומות אחרים, שכל אחד ילך לעיר שלו. למה צריך להביא אותם לכאן ליריחו? אגב, את זה שראינו עכשיו, אחד ממארגני ההפגנה, תזכרי, כי אנחנו נחזור אליו בהמשך. אוקיי. הוא אחד מבחירי הפתח שם ביריחו. תכף אני אסביר לך מה ההקשר הנוסף שהוא נמצא. שם, okay. אבל תושבים ביריחו או שלא מגיעים יותר לבית החולים או שהחליטו להוציא משם את הקרובים שלהם, כולל כאלה שהם אחרי ניתוח לא מחכים יום יומיים להתאוששות, מעדיפים לקחת אותם הביתה שמה ידבקו, בגלל שהשמועה הזאת עשתה כנפיים שבבית החולים הזה כבר כעת בפועל יש חולה קורונה, דבר שלא נכון, okay. אבל זאת השמועה, בואי נראה. في عندنا هذا المستشفى الوحيد في المحافظه كلها الحين في مرضى موجودين من محافظه الريحه حالات كورونا موجوده هان جوا لا مرضى عاديين في موجود مرضى عاديين كلهم اخليناهم شردوا نعم صحيح لا. كلهم شردوا ما خلينا ولا واحد بنتك روحتها بروحها اي بروحها عمليتي ازاي اليوم المفروض تروح بكره وبعد بكره خوفا على بنتي انا من البوادر اللي شفتها من الاشخاص اللي دخلوهم بروح עכשיו, את זוכרת את הבחור מקודם שראינו מחוץ לבית החולים עם הצמיג הבוער, מדבר למצלמה, צועק, זה איש פתח, בכיר בפתח ביריחו. הוא בעצם הפירומן, הוא הדליק את האש. מי שבא להרגיע ולחבות עכשיו את האש ולהרגיע גם את התושבים, זה אבא של אותו בחור, שהוא המושל של יריחו, המינוי האישי של אבו מאזן. בואי נראה מה אבא שלו אומר שם, ואז אני אסביר לך איזה משהו קטן בהקשר הזה. אוקיי. Okay. وما حدا ياخذ القانون بيده وما بيطلع لواحد يعمل هذا العمل انتوا اولادنا واحنا حريصين عليكم وحرص والامن امننا والسلطه سلطتنا والشعب شعبنا ومش احنا كلنا فريق واحد مش رايحين نجيب ولا حاجه على احنا هذا الاحتجاج اخذنا فيه عهد من المحافظ الله اكبر احنا الحمد لله في هالساعه اللي انتوا وقفتوا فيها هي احنا انجزنا طيب زو دوقما الابا والبن زو بعصم دوقما للمتخ القيام بين الرشوت الفلسطينيه الابا موشل لبن البن ايش فتح שמخوبر للرخوف ومبيت كل الزعقه وبيحد البيرومان والكباي مصلحين ايش هو ليصر شام اذا شي سينه مؤد معنيهت في بعنيان هذا وكمان يجي على توצאات وبسوفه شو دبر بيحد لخبط الاش نכון بيت الخوليم كبر لو هي بعقوبات المخاء هو كبر لو هي مركز شلاف يبوا الناس مسين يوكام يتخم اخر בתוך יריחו, אבל הרחק מבית החולים, הרחק מהאוכלוסייה, כבר מקימים אותו החל מהבוקר, עם קרוונים ועבודות בשטח, כן. ואנחנו נוכל לראות גם מה אומרת הסגנית, סגנית המושל, על מתחם הבידוד החדש. اليوم هاي المنطقه راح يكون فيها حوالي 10 كرفانات كل مريض راح يخصص له كرفان الكرفان راح يكون فيه كل وسائل الراحه ثلاجه شاورات مطبخ تلفزيون يعني انه مجهزه بالكامل مجهزه بالكامل كان زو التوצאه של הפאניקה ביריחו בית החולים אאוט מתקן הבידוד אין ונאחל בריאות לכל מי שחוזר מסין. לגמרי, או לכולם. או מאסיה בכלל. לכולם. תודה רבה, גל. לילה טוב. גם היום נתעקש לספר לכם על ניצחונות קטנים בהתמודדות עם נגיף קורונה, כי הדרך להבסתו עוברת מתברר לא רק בבתי חולים, קרוונים ומרפאות, אלא גם בתיאטראות. כן, זה סיפור על מורל של עם. אלה הם עובדים של תיאטרון בהונג קונג, האוטונומיה הסינית, שבה כבר נדבקו בנגיף כ-70 בני אדם, שניים כבר מתו ממנו. בעקבות המחסור במסכות בהונג קונג, התנדבו העובדים של התיאטרון לתפור מסכות מבד שנותר מתלבושות להצגות. כן,
כן, אז מסכות מבדן אכן פחות יעילות ממסכות רפואיות, אבל יש טענה שהן בכל זאת עשויות להועיל. הן גם יפות. באמת שכולם יהיו בריאים ובריאות. עכשיו לכותרת שהגיעה אלינו היום מגרמניה, עם חשד לפיגוע על רקע נאו-נאצי שם. 9 בני אדם, בהם 5 אזרחים טורקים, נרצחו אמש במסע ירי בעיר הנאו במערב גרמניה. טובייס רטיאן הוא תושב העיר, הוא הגיע בסביבות השעה 10 לבר נרגילות במרכז העיר, הוא פתח בירי ורצח בבר הזה 3 אנשים, ואז נכנס לרכב והמשיך ליעד הבא, שהוא בר נרגילות אחר, ושם הרג עוד 5 מבלים, בהם גם אישה בהיריון. Altımdaki çocuk boğazında bir delik var ya. Çocuk bana diyor, kardeşim dilim mi hissedemiyorum diyor, dilim mi... אחרי מרדף הוא הותר בלא רוח חיים בדירה בעיר לצד גופת אמו, שהיא הנרצחת התשיעית במסע הירי הזה. רק נזכיר שהרשויות בגרמניה עצרו בסוף השבוע 12 חשודים בהקמת תא טרור נאו-נאצי, שהתכוונו לפגוע בפוליטיקאים, במבקשי מקלט ובמאגרים מוסלמים. Rassismus ist ein Gift, der Hass ist ein Gift. Und dieses Gift existiert in unserer Gesellschaft und es ist schuld an schon viel zu vielen Verbrechen. עכשיו למשהו אחר לגמרי. איך שיר נולד? בפודקאסט שיר אחד מבית כאן הסקטים אפשר לשמוע את סיפור הלידה של שיר אחד בכל פעם, בכל פרק. הפעם לשיר שפתח את העונה החדשה של ההסקט יש יותר מ-100 גרסאות רשומות באקום. המפורסמות ביותר הן של זוהר גוב ושל קרולינה. בפנים מוכרים כינור ישמיע שי זיכרונות לא נעמים הפזמון נכנס בכזאת עוצמה נגן נגן לקוץ לי לך מלאים וחלך ושמע אין דברים כאלה אני לא חושבת שאי פעם או עד היום יצא לי לשיר שיר כל כך יפה ולשיר יפה מגיע פרק יפה בפודקאסט לילה טוב רום אטיק. לילה טוב רומי. שערכת והגשת ובעצם היית הבלש של הפרק הזה. יש שאלה מאוד גדולה של מי כתב מי הלחין באקום אי אפשר לדעת. זהו, זו שאלה שהיא לא רק מסקרנת כי זה שיר נורא יפה ואהוב, זו גם שאלה שיש בה הרבה כסף מעורב. והסיפור הזה מתחיל בעצם ב-2013, כשיצא פרסומת של סלקום עם השיר הזה, וסלקום רצו לשלם למי שמגיע הכסף. הם חייבים. הם חייבים, ומדובר פה בסכומים של מאות אלפי שקלים, והם בדקו וראו שאין לשיר הזה אף בעל זכויות. אף אדם מעולם לא בא לדרוש את הכסף על השיר הזה. ומפה התחיל מסע בלשי שקודם התחיל אותו יואב גינאי, שהיה אז בזמנו ברשת ב' ועשה מין קמפיין בתוכנית. כן. וכשאנחנו שמענו לסיפור הזה, דרך הנכד האמת של מי שכתב את השיר, הבנו שיש פה עוד הרבה שאלות נורא נורא מסקרנות שלא בדקו. אתה יודע, אצל אצל תמר, אנחנו מכירים את זוהר גוב, קרולינה, אבל נלך עוד אחורה ללילית נגר, זאת שהגישה בערבית. בדיוק, זה הדבר המפתיע פה, שהגרסה הראשונה של אצל תמר היא ממש לא שייכת לזמר הים תיכוני, אלא היא דווקא טנגו. בואי נשמע. כבשת עזבת אני אוהב כואב וסובל צל עץ תמר ואור ירח ומנגינת כינור תקסים את הלב זה לא, בעקבותיו מתחילים לחפש בכיוונים אחרים לגמרי בדיוק, מה שאני נורא אוהב בסיפור של השיר זה אני לא רוצה לתת הרבה ספוילרים כי באמת זה סיפור נורא נורא מעניין זה שהוא מתווה איזה מין תרבות ישראלית אלטרנטיבית ממש מקום המדינה תמיד מדברים על בלהקות הצבאיות, על הצ'יז בטרון, שזה להקה של הפלמח, עם הדימוי של הפינג'אן, ומשהו מאוד צבאי ולאומי. אבל הייתה עוד להקה. לצד זה כן, הייתה להקה צבאית בשם החישטרון, שהם ייצגו את תרבות תל אביבית. והיא שרה את השיר הזה גם. כן, אז השיר הזה כנראה הסתובב בקרב החישטרון, בבתי הקפה של תל אביב, איך שזה התגלגל ללילית נגר, ומשם יצאנו למסע להבין איך השיר הזה, שהתחיל מבתי הקפה של תל אביב, התגלגל בסופו של דבר לזוהר גוב. וכשאתה מקבל את ההודעה בפייסבוק, מקרוב משפחה של אחד היוצרים, אתה מדמיין שתצא למסע כזה, שתהיה באילת, ציריך, בכל כך הרבה מקומות רק כדי להבין? לא הייתי בציריך, דיברנו בסקייפ בציריך. דיברתם בסקייפ, טוב, זה כבר העולם, כן. לא, לא דמיינתי, זה שאב אותנו לחלוטין.
לחלוטין. מה, ככה מבחינת זמן עבודה, כמה אתה משקיע במסע הזה? וואו, זה כמה חודשים, אבל את יודעת, בשנייה שאתה נכנס לזה, אתה מתאבסס על ה... אתה נכנס לאובססיה סביב הדבר הזה, ואי אפשר להתנתק מהסיפור הזה. יצרנו קשר עם הנכדה של אחד המבצעים המקורים של השיר, שהיא בכלל חיה בברזיל, ולא היה לה מושג שסבא שלה שר קלאסיקה ישראלית, וזה מטריף את דעתה. ואנחנו עכשיו שומעים את הכינור, את אבנר קלמר, באולפן שלנו כאן, בתל אביב. וזה, הוא מנגן מתוך דף התווים המקורי. דף התווים המקורי, וואו. זה אחד הרגעים הכי מרגשים שהיו לנו בהפקה, שלקחנו את הדף התווים המקורי של צלת סמר, שזה תווים לכינור, וביקשנו מאבנר קלמר, שהוא כנר מדהים, לשחזר את זה, לנגן את זה כמו שנגנו אז בבתי הקפה של תל אביב. אבל רגע, ראיתי גם את השמות של היוצרים על הדף הזה, נכון? נכון. כן, למעלה. זה, אבל זה כבר... זה ספוילר? קצת, כן, שיר למי שיאזין לפרק. אז אולי איזה משפט אחרון לגבי על מה השיר הזה בעצם? אני גם לא רוצה לספלל, אני רק אגיד שזה שיר אהבה, מי שמקשיב למילים יודע שזה שיר אהבה מאוד מאוד כואב, ומסתתר מאחוריו סיפור אהבה מאוד כואב, אבל הסוף הוא טוב, כי בסוף הנכדים שלהם עשו הרבה כסף על השיר הזה. אוקיי, טוב, אתה עוד מסוגל לשמוע את השיר אחרי שעבדת עליו כל כך הרבה? מה, זה שיר ממש יפה, איך אפשר שלא? אם אתה עדיין אוהב אותו אחרי כזאת עבודה, אז כנראה שיש בו איזה משהו, ואני אמליץ לכל הצופים והצופות שלנו להאזין להסקט הזה, כי הוא פשוט נפלא, ואתה עושה לכולנו בית ספר. וגם נגיד שחזרנו בעונה חדשה עם ההסקט הזה, ואפשר להקשיב לנו באתר כאן, בכל אפליקציות הפודקאסטים. תן לנו ככה טעימה, איזה עוד שירים על הפרק, על הגריל. דודו טסה, ילדים זה שמחה, יוני רכטר יהיה, איווה, ועוד מלא מלא דברים מגניבים. מגניב. רומטיק, תודה רבה. תודה רומי. בהצלחה. עכשיו להפקה אמריקנית נועזת וחוצת ג'אנרים. זה שילוב בין קומדיה רומנטית לדרמת פשע שמתרחשת בעיירה בקנטקי. עד כאן הטריילר. ואלה הם צ'ייס וניקול מקוואן. הם זוג שוטרים נשואים שהחליטו לנצל ערב חופשי לדייט רומנטי. שבקנטקי זה כנראה אומר יציאה למסעדת העופות המטוגנים הקרובה לביתך. בחירה מעניינת, אבל הנה מישהו עם בחירות קצת פחות טובות. הוא לא נכנס לכאן כדי לאכול, אלא כדי לשדוד את הסניף. אבל תכף הוא יאכל אותה בגדול. הזוג מקוואן זיהה את המתרחש, ופתח בנוהל הפסקת ארוחה ומעצר חשוד. הם מתורגלים. הם רדפו אחרי השודד הנמלט, לבסוף עצרו אותו מחוץ למסעדה. מזון מהיר, מעצר מהיר, זה יכול להיות שם טוב לסרט, לא? נמשיך לסל התרבות השבועי שלנו, פינת ההמלצות של ירדן מרציאנו, אשת כאן תרבות, בכל חמישי בחדשות הלילה, והלילה שיר, ספר שירים וסרט צרפתי. לילה טוב, ירדן. לילה טוב, רומי. נתחיל עם משהו לשמוע. השיר החדש של רז שמואלי הוא אולי הדבר המדויק ביותר שכל מי שיש לה ביקורת עצמית כרונית יכולה להגיד לעצמה. או לשיר, תמיד עדיף לשיר. צודקת. בוא נמשיך לספר שירה, שמו הלימת מילה, זה ספר שירה פילנדרומי. כן, פלינדרומי. זה אומר שאפשר לקרוא כל שיר, גם מהאות האחרונה לאות הראשונה. ביקשנו מנועם דובב, המשורר, להקריא. התמימות לתומי מתה. מתמעט. מת מעט, כי ידע ליבי, בלעדייך טעם, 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 טעם. מת מעט, טעם, טעם, שירה אינסופית. מעניין משהו לראות? כן, סרט צרפתי חדש. Le diagnostic, c'est quoi? C'est un autisme particulièrement sévère. J'ai eu l'assistante sociale. Il est mineur, elle demande un placement judiciaire. Ça nous laisse combien de temps, ça? Environ 15 jours. Je vais trouver une solution. J'imagine. Arrête de dire à tout le monde, je vais trouver une solution. C'est qui ce couple-là? Ah, c'est les inspecteurs. L'IGAS, tu sais ce que c'est? L'inspection générale des affaires sociales. C'est dans le viseur. Vous avez pris des initiatives qui posent des questions. Yehudi et Muslimi l'okrim tachat chasutam
צעירים על הספקטרום האוטיסטי, שהמדינה בחרה להשאיר מאחור. זה סרט שלא בא לשבור קופות, אבל כן מעודד הכלה ומחשבה. הוא קם מבית היוצר של מחוברים לחיים. זהו להיום, המלצות תרבות, כיף כיף לקבל או פחות מלתת, אז שלחו לנו המלצות שוות, ואולי נמליץ כאן. לילה טוב. לילה טוב, תודה רבה. ירדן, סוף שבוע נעים. נאמר שבעניין המלצות לסל התרבות הבא, אנחנו נשמח לחדש וגם ישן. העיקר שיהיה שווה. אפשר לכתוב בדף שלנו בפייסבוק, הפינה המלאה כבר עלתה שם, או לאימייל של ירדן. נתראה גם ביום חמישי הבא כמובן. המלצת התרבות הבאה שלנו מגיעה מתימן עם עצירת ביניים בירדן. בדקנו ומצאנו, בית הקפה הטוב ביותר בשכונה, שכונת המזרח התיכון, מסתתר לו ברבת עמון. בזכות הכוכב הזה, המלצר חלדון אל-עזאב. הוא הגיע לפני שנתיים מתימן לירדן כדי למצוא פרנסה, ומגיש מאז קפה בצד תימני. חלדון אמנם עזב את תימן, אבל תימן לא עזבה אותו. الرقصات بتذكرني بأهلي بأصحابي المناسبات والحفلات اللي حضرتها وبكون مرتاح ومبسوط جدا جدا وأنا بأديها بنفس الوقت جذبنا زباين والزباين مرتاحة لهذا الشيء يلا بوصل يا قهوة اليوم يلا السلام عليكم וכמו בכל עיר בירה מפונפנת שמכבדת את עצמה, גם ברבת עמון אנשים לא באמת באים בשביל הקפה, הם כאן לשם החוויה. בסراحة حركات وجو هيك على الشارع بيعمل جو بيجذب الناس وبيجيب انتباه الزبون يعني صراحة انا باجي هون عشانه כן, ככה צריך להגיש קפה. טוב, נמשיך לתחזית לסוף השבוע. כבר כמעט סיימנו, מחר יתחיל יבש, אבל בשעות הערב יתחיל גשם בצפון ובמישור החוף, במשך הלילה הוא יתחזק. יום שבת אמור להיות גם הוא גשום ברובו, אבל גשמים קלים. הגשם נשאר איתנו גם בימים ראשון ושני, אבל לא אמור להיות סוער במיוחד. לא באמת סיימנו. יש לנו תמונה לפני השינה. תראו, גורת העטלף הזאת נשמטה שלשום מאימה שהתעופפה אי שם מעל שדרות חן בתל אביב. ורותי רוסו, אשת האשכולות וידידת המערכת, שציצה את הסיפור הזה בטוויטר, הזעיקה גם למקום את עמותת התלף. והחבר'ה שלה הגיעו, והיה להם פתרון. שימו לב איך זה נראה וגם נשמע. כן, זה בהילוך איתי כמובן. הגורה נמצאת שם בכף היד של המתנדב על הספסל, והאימא מתעופפת מצד לצד בניסיון לאסוף אותה, אבל זה לא הצליח. הטלפה הקטנה סבלה מקור, הייתה רעבה, ופשוט חזרה הביתה עם אחת המתנדבות. כמה שעות אחר כך הן חזרו לסדרה, והאם המודאגת עדיין שם. המתנדבות של עמותת הטלף עמדו שם כך, כפי שאתם רואים, יותר משעה, עד שהייחוד המשפחתי הושלם, והאם והבת התעופפו משם. כן, סוף טוב. ותודה רבה לרותי רוסו על התיעוד. עם הטלף הזה סיימנו את חלקנו ביום שלכם, בשבוע הזה, וגם בעיר הזאת. תודה רבה למודיעין על כמעט 3 שנים של אירוע חם לאולפננו. העלינו גם סרטון פרידה מהאולפן בפייסבוק. חפשו רומי נוימרק בעברית ותתרשמו בעצמכם מאחורי הקלעים. אפשר גם לפנות אלינו שם ישירות, כתבו לנו הכל. חדשות הלילה גם מחכה לכם תמיד בערוץ של כאן חדשות ביוטיוב, באתר וגם ביישומון של כאן. לעדכונים שוטפים, עקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. כן, יעדכנו גם בסוף השבוע. אנחנו ניפגש שוב ביום ראשון ב-10:30 מהבית החדש שלנו בירושלים. עכשיו, שידורי תעמולת הבחירות, לילה טוב, שבת שלום.